נודע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים היה אור אינסוף ממלא את כל המציאות, ולא היה שום מקום פנוי בבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא הכל היה מלא אור האינסוף הפשוט ההוא, ולא היה לו לא בחינת ראש ולא בחינת סוף, אלא הכל היה מלא אור אחד פשוט שווה בהשוואה אחת, והוא הנקרא אור אין סוף. וכאשר עלה ברצונו הפשוט לברוא את העולמות ולהציל את הנאצלים, הנה אז צמצם את עצמו אין סוף בנקודה האמצעית אשר בו באמצע ממש, ואז נשאר מקום פנוי, אוויר וחלל ריקני. ואז המשיך מן אור אינסוף קו אחד שלו מלמעלה למטה, משתלשל ויורד תוך החלל ההוא, ודרך הקו ההוא האציל וברא ועשה כל העולמות כולם. קודם ארבעה העולמות הללו היה אינסוף אחד ושמו אחד באחדות נפלא ונעלם, שאין כוח אפילו במלאכים הקרובים אליו ואין להם השגה באינסוף, כי אין שום שכל נברא שיוכל להשיגו, היות שאין לו מקום ולא גבול ולא שם. תודה, תודה לך סשה.